אהלן, כאן יאיר דנון, ובסרטון הבא נעשה סקירה קצרה על המחלה שנקראת מולוסקום קונטגיוזום. נכון, זה שם שהוא קצת מלחיץ, אבל תכלס זה מאוד פשוט להבין. אז לפני שנתחיל, אני רק אומר שכל האינפורמציה פה היא אינפורמציה לימודית, להעשיר את הידע. היא לא מחליפה התייעצות עם רופא ואין פה שום המלצה רפואית, אז כל מי שחולה או שאתם מכירים ורוצים להמליץ, אז רק דרך טיפול רפואי. יאללה, בוא ניגש לעניין. מולוסקום קונטגיוזום זו מחלה ויראלית, זאת אומרת שהגורם לה הוא וירוס, וזה וירוס המולוסקום, או וירוס הפוקס וירוס, שהוא קשור לווירוס של הבעבועות. בכל אופן, אנחנו נזהה את המחלה כי אנחנו נראה מקבצים של שלפוחיות עם חלב לבן. יש כאלה שאומרים שזה דומה לפנינים, באיך שזה נראה. יש כאלה שאומרים שזה דומה לטיפות של שעווה. בכל אופן, יש לזה מראה מאוד ייחודי. אחרי שרואים את זה פעם או פעמיים, זה מאוד קל לזהות. ובעצם החלב הזה מכיל בתוכו המון המון וירוסים, וכל פעם ששלפוחית כזאת מתפוצצת, היא מדביקה את האזור שהיא מגיעה איתו במגע. ותכף אני אסביר בעצם למה זה קצת סותר את חלק מהגישות של הטיפול. לפני שניגש לטיפול, אז בואו נסביר על המחלה. היא מאוד אופיינית אצל ילדים, היא יכולה להיות בכל המקומות בגוף, מלבד כפות ידיים וכפות רגליים. המחלה נמשכת בין 6 ל-9 חודשים בדרך כלל. יש מקרים שהיא גם נמשכת ל2 ו3 שנים. אורך של המחלה הוא ממושך, ולכן אני חושב שכדאי לטפל. היום הגישה הרווחת היא פשוט לתת למחלה להיות ולעזוב אותה עד שהיא עוברת. הגישה שלי היא פשוט לעבוד על חיזוק של מערכת חיסון. אני בא מעולם של צמחי מרפא, אז אנחנו עובדים עם צמחים שיש להם איכויות אנטיווירליות, שמותאמות ספציפית לאותו מטופל, וככה מקצרים את משך המחלה. היום בטיפולים ברפואה, אז יש לנו או שימוש בתכשירים, לפעמים יש בהם חומצה סיליצילית או כל מיני חומרים שבעצם הורסים את השלפוחית. הבעיה היחידה שלי, שזה מה שציינתי קודם, זה שבעצם ברגע שהשלפוחית נהרסת והנוזל מופרש ונוגע באזורים אחרים, הוא מדביק את אותם אזורים. לכן הגישה שאני יותר אוהב זה אצל רופאי עור שהם מומחים לעניין הזה, הם פשוט עושים גרידה של אותם נגעים, עם כפית כירורגית, הם פשוט אוספים את הנגעים בלי להדביק את הסביבה, וזו פרוצדורה שאני כן ממליץ לעשות, חוזרים עליה מספר פעמים ואז בעצם הנגעים נעלמים. זה לא הכי נעים, אבל משתמשים בכל מיני משחות מלחשות כמו אמלה או דברים מהסוג הזה. לגבי ההדבקה, היא מאוד מהירה וקורית בקלות. קונטגיוזום זה בעצם מהמילה קונטיינג'קס, שזה מדבק באנגלית. מחלה מאוד מדבקת ומדבקת יותר בתוך מים. אז אם יש ילד כזה בבית, לא לעשות אמבטיות עם האחים ביחד או דברים כאלו, בגלל שזה בעצם יעביר את זה בקלות רבה. כמובן לקחת אחריות אישית ולא לתת ילד כזה לשחות בבריכות ציבוריות, כי זה פשוט ידביק את האנשים מסביב. אז זו ככה תמונה כללית על המחלה הזאת, מחלה מאוד שכיחה, לא צריך להיבהל ממנה, היא מאוד נפוצה בקרב ילדים, פשוט צריך לטפל ולמגר אותה כמה שיותר מהר. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נעים, בריאות איתנה, תרשמו לי בתגובות, אם אתם רוצים ייעוץ שקשור לכל מה לרפואה הטבעית יש להציע, צמחי מרפא, תזונה וכן הלאה, אני אשאיר את הפרטים שלי בפירוט של הסרט הזה. ואנחנו נתראה בסרט הבא. להתראות.